ברוכים הבאים לקטעים והיסטוריה. אנחנו לא מקליטים, אז רגע. בוקר טוב, ברוכים הבאים לקטעים והיסטוריה, והפעם מסעותיו של דוקטור הנריק גולדשמיט בארץ ישראל. אני החלטתי ברגע האחרון לשנות את הנושא, כי כמה אפשר קורצ'ק קורצ'ק. אז יש לי משהו בעיה עם זה? זה בסדר? לא? הנריק גולדשמיט ודיאנוש קורצ'ק זה אותו אדם, אבל השם, ידעתם את זה נכון? לא. האמת היא שלא כולם יודעים את זה, והיה לי חשוב לפתוח בזה, כי השם יאנוש קורצ'ק הוא מאוד מבלבל, הוא נשמע מאוד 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 פולני. אני לא מכיר יהודי שקוראים לו יאנוש קורצ'ק, ובאמת זה שם עץ שהוא לקח לעצמו. באותה תקופה היה מקובל שלבן אדם יש, סופר יש לו שם עת, וכבר בתור נער הוא שולח איזה מין מכתם כזה לעיתון לפרסום, והפרס בעצם היה פרסום בעיתון מאוד יוקרתי, והעורך מבקש ממנו שיכתוב בשם עת, הוא משאיל את שם העת יאנוש קורצ'ק מתוך איזה סיפור ילדים, יאנוש קורצ'ק ובת אביר היפה, ובשם הזה ילווה אותו למשך כל חייו. אבל השם האמיתי שלו זה הנריק גולדשמיט, שזה כבר זה כבר נשמע קצת יותר יהודי. והאמת היא שבכלל גולדשמיט זה איזשהו, כבר עשו לזה איזשהו פילון כזה, התפלנות מהשם אירש, זה השם של הסבא שלו. אבל יש עוד דבר מבלבל אותנו בקשר ליאנוש קורצ'ק שמחשיד אותנו שאולי הוא לא היה יהודי, וזה הסיפור שמספר, ואת הסיפור הזה אני מניח שכולכם מכירים. בסופו של דבר יאנוש קורצ'ק וכל הילדים הולכים מבית היתומים בגטו למסע האחרון שלהם לתחנת הרכבת, ובעלייה לקרון ניגש קצין אס-אס לקורצ'ק, הנה אני שם, רואה את העינונים, אתם מכירים את הסיפור, שהוא ניגש אליו ואומר לו, אדון קורצ'ק, אתה לא חייב לעלות לקרון, תחזור לגטו, תציל את עצמך. וקורצ'ק אומר לו, מקומי עם הילדים, ועולה לקרון. עכשיו לסיפור הזה ראוי לומר, אין שום מקור, אמרתי, הסיפור מספר, זה דרך כלל אנחנו יודעים שאין מקור לסיפור. היה או לא היה אנחנו לא יודעים, אבל העובדה שהסיפור הזה כל כך השתרש, כנראה שזה כל כך מתאים היה לקורצ'ק לומר משפט כזה, לו הייתה ניתנת לו ההזדמנות, שהסיפור הזה בעצם פיתח איזשהו מיתוס סביב הדמות הזאת, יאנוש קורצ'ק, מיתוס כל כך חזק שהיום אנחנו אפילו, הוא הפיל על הדמות של קורצ'ק החי, וזה מה שאנחנו נעשה היום, אנחנו נוציא את קורצ'ק החי ולא את קורצ'ק המיתוס. אבל העניין הנוסף זה שהסיפור הזה גרם לנו שוב לחשוד שקורצ'ק הוא לא יהודי, ועד היום יש מי שמחפש את העץ של קורצ'ק בחלקת חסידי אומות העולם. העץ הזה לא נמצא, כי יש מין חוק כזה שיהודי לא יכול להיות חסיד אומות העולם. וקורצ'ק היה יהודי, אבל איזה מין יהודי הוא היה? הוא היה יהודי מתבולל. אני חושב שאם יש איזושהי סקאלה כזאת שבצד אחד יש את היהודי האורתודוקס, אז בצד השני יש את קורצ'ק. האם היה לו ברית מילה לקורצ'ק? זו שאלה שאני ככה עלתה לי, ואני אפילו את זה לא הצלחתי לפענח. אני לא בטוח שאני רוצה להאמין, אני מאמין שהיה לו ברית מילה, משום שאני רוצה להאמין, לא הייתי חותם על זה, מפני שלאנס הרצל, שהיה פחות או יותר בן גילו, הבן של חוזה המדינה, לא היה ברית מילה. זאת אומרת שתיאודור הרצל, בנימין זאב הרצל, שהיה פחות או יותר בן גילו של אבא של קורצ'ק, לא מל את הבן שלו אנס, ככה שאנחנו רואים שבתרבות הזאת של האליטה המזרח אירופאית, אז גם המילה לא הייתה דבר מובן מאליו. אבל מי שמת על קידוש השם אומרים שהוא יהודי. נכון, אז וגם תכף אנחנו נבין שקורצ'ק בהמשך פיתח איזושהי זיקה יהודית,
אבל בשלב הראשון, רק להבין באיזה אווירה הוא גדל, אז נספר סיפור, והפעם סיפור אמיתי, קורצ'אק בעצמו מספר, שכשהוא היה בן 5 או 6, וכשהוא אומר את זה, אני רק פותח סוגריים, ולא שהוא לא ידע, לא שהוא לא זכר אם הוא היה בן 5 או 6, אלא שהוא באמת הוא לא ידע. אבא שלו היה עורך דין, עורך דין, אתם יודעים, אנשים מאוד מסודרים, והוא אמר לעצמו, אני מניח שפשוטי העם ילכו וירשמו את הילדים שלהם במשרד הפנים, אני עורך דין, כשיזדמן לי למשרד הפנים אני כבר ירשום אותו, אני לא אשכח מתי הבן שלי נולד. והוא באמת לא שכח, 22 ביולי זה יום הולדתו של קורצ'אק, אבל השנה הוא לא היה בטוח, או 1880 או 1878 או 1879. ולכן מעכשיו ועד סוף הסיור, אם אני אגיד לכם לדוגמה שבגיל 55 הוא הגיע לארץ, אז כבר תעשו את האדפטציה 55 או 56 64 או 65. בכל אופן, כשהוא בגיל 5 או 6, הכנרית האהובה שלו מתה. זה הפעם הראשונה שקורצ'אק נתקל במוות של מישהו קרוב. הוא מחליט לקבור את הכנרית בחצר, הוא חופר קבר קטן, ואז הוא לוקח ענף של עץ, תוקע אותו בניצב, וענף נוסף הוא שם בניצב, עושה צורה של צלב על הקבר. זה מה שהוא מכיר, הוא לא מכיר שום דבר אחר. ניגש אליו הבן של השוערת שהיה גדול מקורצ'אק בשנה או שנתיים, והיה ככה סמכות בשבילו, ואומר לו, אתה לא יכול לשים צלב על הקבר של הכנרית. מדוע? מה זאת אומרת? הכנרית שלך יהודיה. למה הכנרית שלי יהודיה? מה פתאום? הוא אומר, הכנרית שלך יהודיה מפני שאתה יהודי, ויהודים לא יכולים לשים צלב. וככה קורצ'אק נחשף ליהדותו. אבל יותר מזה, הוא ממשיך, הבן של השוערת, ומסביר לו שכיהודי, אם הוא יעשה מצוות, אם הוא יעשה מעשים טובים כל חייו, והוא גם מסביר לו מה זה אומר מעשים טובים, להביא לו ממתקים מדי פעם לגנוב לו, הוא יגיע לגן עדן, אבל זה יהיה גן עדן של יהודים, שזה אמנם הרבה יותר טוב בגיהנום של יהודים, אבל עדיין זה מקום חשוך ואפל. לעומת זאת, אני פולני קתולי, איזה גן עדן מחכה לי. וככה קורצ'אק לא רק נחשף ליהדותו, אלא לתקרת הזכוכית שיש מעליו בתור יהודי, מקסימום גן עדן של יהודים. אז מה מביא אותו לארץ ישראל? בסופו של דבר לא בא לכאן בשביל להשתתח על קברי צדיקים, הוא לא חזר בתשובה. אז תגידו, אולי הוא היה ציוני? וזה גם מסביר שהוא לא מגיע לירושלים, הוא לא מגיע לחברון, הוא לא מגיע לצפת או טבריה, הוא מגיע לקיבוץ עין חרוד שנמצא שם על גבעת קומי. היום זה כבר עין חרוד איחוד ועין חרוד מאוחד, זה בהפוך על הפוך כזה, איפה שאנחנו שומעים איחוד מאוחד כנראה שהיה פילוג. אז הוא היה ציוני, האם הוא היה ציוני? אז בואו נבחן את העניין הזה. קודם כל, זה קורצ'אק, בחרתי להציג אותו ברישום כזה, כי את הרישום הזה עשה מנחם ברנשטיין, שהוא בעלה זיכרונו לברכה של הארכיונאית של עין חרוד, שקצת עזרה לי להכין את הסיור. וככה אנחנו זוכרים את קורצ'אק, ככה אנחנו זוכרים אותו. קורצ'אק זה המצבה מבית הקברות הפולני. נכון מאוד, היהודי בוורשה. קורצ'אק כמובן לא קבור שמה ולא הילדים, אבל עשו לזכרם את הפסל הזה. כל הכבוד דודו. פסלים אחרים של קורצ'אק הם דומים במהות שלהם. יש ביד ושם איזה תבליט כזה של קורצ'אק מחבק את הילדים. קורצ'אק מחבק את הילדים, או קורצ'אק הולך עם הילדים, נותן יד לאיזה ילד תמיד. זה מה שאנחנו זוכרים מקורצ'אק, את המיתוס הזה של מותו. הוא מגיע
לארץ לא מפני, לא מהזיקה היהודית שלו וגם לא מהזיקה הציונית. הנה מה שאומר עליו בשנת 1900 כנראה. קורצ'אק היה בן 22, סטודנט לרפואה. סטודנט אחר לרפואה שלומד איתו באותה אוניברסיטה בוורשה, זה יצחק גרינבוים, לימים ציוני אדוק, לימים שר הפנים בממשלת בן גוריון הראשונה, והוא אומר, דבריו של גולדשמיט היו חדורי לעג ארסי, הוא מנסה לשדל אותו לציונות. גרינבוים פירש זאת כמסווה שצעירים ממשפחות עמידות ומתבוללות רגילים ללבוש כדי לחסות על הריקנות שבנפשם, על אי יכולתם למצוא להם את המולדת הרוחנית ולהתקרב לבני עמם. קורצ'אק מגיע בשנת 1901, יש את הקונגרס הציוני השלישי בבאזל. רק אחרי המון המון שנים ובאיזשהו הערת שוליים הוא כותב שהוא היה שם בזמן הכנס בבאזל, אבל זה לא עושה עליו רושם. כשהוא חוזר מבאזל הוא מתאר את הנופים, את החינוך, הרבה דברים על הקונגרס הציוני שהוא היה שם, הוא היה נוכח שם. הוא לא כותב כלום, אבל ב-1912 הוא פותח את בית היתומים שלו, בית יתומים יהודי, לא מפני שקורצ'אק האמין שצריך להיות בית יתומים יהודי ובית יתומים פולני, להפך, אבל זה היה תנאים בפולין באותה תקופה. ובשנות ה-20 מתחילים להגיע, כן, השומר הצעיר נפתח לא רחוק מבית היתומים ומתחילים ליצור קשרים, קורצ'אק יהודי מאוד מאוד מפורסם, אז באים אליו מנהיגים ציוניים, מבקשים שהוא יחתום על הכל הקורא למען שיהודי פולין ייתנו כסף, ייתנו איזשהו הכנסה של יום עבודה למען יהודי ארץ ישראל. קורצ'אק מנהל איזשהו דיאלוג עם הציונים, אבל הוא לא, בפירוש לא נתפס לרעיון הציוני, זה רחוק ממנו. מבחינה אידיאולוגית, קורצ'אק, הדת שלו זו דת הילד, ודת הילד היא דת אוניברסלית. הילד באשר הוא ילד, הודי, יהודי, צ'רקסי, נוצרי, זה לא משנה לו. הילד הוא צריך לעזור לו, כי דרך תיקון החינוך, דרך תיקון הילדים, רק כך אפשר להגיע לתיקון האנושות. אז מה בכל זאת מביא את קורצ'אק לארץ ישראל? אני חושב שזה הזמן להציג את הגברת סטפניה וילצ'בסקה. הייתה עוזרת שלו, המטפלת של הילדים או משהו, לא? אני חושב שהייתה מהעבד שלו. הוא לא הנשוי אותה. דודי ישר ברכילות. סטפניה וילצ'בסקה, היא לא הייתה כל כך יפה, זה לא שם היה חיפ, לא חיפשתי תמונה יותר טובה, אבל היא הייתה אישה נהדרת, והיא הייתה הרבה יותר מהעוזרת של קורצ'אק. תזכרו שבמשך 4 שנים, בין 1914 ל-1918, קורצ'אק מגויס למלחמה, מלחמת העולם הראשונה, קורצ'אק הוא רופא צבאי. במשך 4 שנים שמנהלת לבד את בית היתומים זאת הגברת סטפניה, גברת סטפה. וסטפה היא בזכות עצמה אישה מאוד מאוד חזקה. הוא רואה שפעם שקורצ'אק נתן לאיזשהו ילד איזושהי הנחיה לילד חולה מה לעשות, מה לאכול, הילד רואה קורצ'אק שהוא לא עושה מה שהילד אומר לו, שואל אותו למה אתה לא עושה, כמו כי הגברת סטפה לא אמרה לי. היא הייתה אוטוריטה בבית היתומים, וב-1931 סטפה מגיעה לביקור בארץ ישראל, היא מגיעה לעין חרוד, והיא כותבת לקורצ'אק, והיא גם מספרת לו שהיא חוזרת, היא אומרת לו, אדון קורצ'אק, כל מה שאנחנו מלמדים, כל המשנה החינוכית שלנו, מה שאנחנו מנסים ליישם בבית היתומים, חלק מהדברים האלה נעשים בעין חרוד באופן ספונטני. איזה כבוד הם נותנים לילדים, כמה אהבה הם נותנים לילדים, איך הילדים הם במרכז הקהילה, אתה חייב לבוא ולראות את זה. ובעקבות סטפה קורצ'אק באמת מגיע לארץ ישראל, אבל פתרנו שאלה אחת ונשארנו עם שאלה אחרת, איך סטפה מגיעה לארץ ישראל. וזה הזמן להציג
את פייגה ליפשיץ. פייגה ליפשיץ הייתה צעירה מסטפה בהרבה שנים. סטפה הייתה צעירה מקורצ'אק בשמונה שנים, ופייגה הייתה צעירה בעוד הרבה שנים. יש לי מישהו בטריות דאבל איי פה אולי? עשה לי מלא בבוקר ועכשיו הוא עושה לי ריק. רגע, אני יוצאים מהקוצב. תוציא. בטריות הניתנות האלה. אתה יכול לטעון את זה דרך USB? רגע, המצלימה שלך זה לא אותם בטריות? עוד 23 אחרי מלחמת העולם הראשונה, לצד בית היתומים נפתח מוסד שנקרא הבורסה. הבורסה זה לא מה שאתם חושבים, ניירות ערך וזה. בורסה בפולנית, יש עוד דרך פולנית? בורסה בפולנית זה פנימיה. פנימיה לסטודנטים. אותו גוף, עזרת יתומים, הקהילה היהודית שפתחה את בית היתומים, פותחים גם את הבורסה מתוך מטרה כפולה. ראשית כל, לעזור לסטודנטים יהודים שבאים מחוץ לעיר. ושנית, הסטודנטים האלה גם עוזרים בזמנם הפנוי בבית היתומים, ואם הסטודנטים האלה הם סטודנטים לחינוך, אז בכלל בשבילם זה פריבילגיה לעשות מעין סטאז' שכזה אצל סטפה וקורצ'אק. זה מאוד מאוד יתרון מאוד גדול, זה מאוד נחשב. לבית היתומים הזה היה מוניטין מאוד מאוד גדול כבר בתחילת שנות ה-20. קורצ'אק כותב ספרים לילדים, הוא כותב ספרים על פדגוגים, על ילדים. הוא אישיות מאוד מאוד מפורסמת, הוא שדרן רדיו מאוד מאוד פופולרי ברדיו הפולני. והסטודנטים האלה שמגיעים הם צעירים, חלקם עם נטיות קומוניסטיות וחלקם גם ציונים, והם מחדירים את האווירה הציונית הזאת לבית היתומים. אחת הסטודנטיות האלה שהייתה הסטודנטית המועדפת של סטפה קראו לה פייגה ליפשיץ, ופייגה הייתה ציונית. היא מגיעה כבר ב-1921, היא חוצה את הגבול מרוסיה לפולין, כך היה באותה תקופה. זאת הייתה הדרך המקובלת לעלות לארץ ישראל. אבל היא גם נתקלת שם בייעוד שלה בפולין, שזה העיסוק בחינוך, וכך היא מגיעה. היא מגיעה לזה דרך איזושהי הרצאה שקורצ'אק נתן איפשהו, והיא מתקבלת לבורסה והיא נשארת שם הרבה שנים. אבל החיידק הציוני לא עוזב אותה, וב-1929 היא מגיעה, עולה לארץ ומגיעה לעין חרוד. עכשיו צריך להסביר משהו. ב-1929 עין חרוד לא נמצאת שם בגבעת גומי, היא נמצאת עדיין ליד המעיין. עין חרוד, הקיבוץ הראשון בארץ, הוקם כבר ב-1921 ליד המעיין. ראיתי פה כמה רמות גבה. מה פתאום אין חרוד, דגניה הייתה קודם, אז לא, דגניה הזאת קבוצה, נכון. החזון של שלמה לוי בדבר הקיבוץ הגדול והגדל זה חזון הרבה יותר גדול. זה לא קבוצה אינטימית, אלא משהו, חזון ברמה הלאומית, איך המדינה צריכה להיבנות. ולכן אין חרוד זה קיבוץ גדול, וכבר בתחילת שנות ה-30 ואין חרוד יש כ-200 ילדים, ולכן אם פייגה רוצה לעסוק בחינוך, אז עין חרוד זה המקום הטבעי, זה המקום הטבעי ביותר בשבילה. והיא מגיעה לעין חרוד ב-1929, והיא מספרת, היא כותבת לסטפה, את חייבת לבוא ולראות מה שאת וקורצ'אק מדברים, איך זה קורה פה באופן ספונטני, את חייבת לבוא ולראות איך הילדים עולים לכיתה א', איזה טקס עושים להם, כל הקהילה. איך מקבלים אותם יפים. וסטפה משתכנעת, היא באה, והיא באה אחר כך לביקור נוסף, והיא בסופו של דבר גם מביאה את קורצ'אק. והנה מה שהיא כותבת, אוגוסט 1934, היא כותבת מכתב לעין חרוד: קראו בתשומת לב והשיבו תכף. האם יוכל דוקטור קורצ'אק להתגורר מספר שבועות בעין חרוד? הוא מבקש באופן מוחלט לעבוד איפה? בבית התינוקות, ולעשות שם את הכל לפי הצורך. למה בבית התינוקות? משום שאינו יודע מה
מה שאינו יודע לעשות ילמד עבודה בבית התינוקות או בפעוטון ולא בגן הילדים, שהרי אינו יודע את השפה. רבות סיפרתי לו עליכם, ואני רוצה שיסתכל היטב ויסייע לגלות בין היתר את הליקוי הטבוע בארגון בבתי הילדים שלכם. זאת אומרת שלא רק דברים טובים, יש גם קצת ביקורת. תכף גם נראה שאת סטפה, את סטפה זוכרים הרבה יותר מקורצ'ק בן חרודי, אחר כך תבוא לי שנה שלמה. את זה אני אגיד בלחש, לא כולם אהבו אותה בן חרודי, הייתה לה אג'נדה. אנחנו נסביר את ההבדל גם בינה לבין קורצ'ק. במכתב נוסף היא כותבת, טוב היה ששמחון יוכל לקבלו, אין טוב ממנו לטיפול באורח כקורצ'ק. ופי גם מוסיפה, אני שמחה שקורצ'ק יהיה בעין חרוד, במשך כל הזמן הוא יוכל לתת הרבה, אין הוא דורש הרבה, מיטה, שולחן וכיסא, רוצה לעשות הכל בבית התינוקות ואף לשטוף רצפות. היא לא כותבת להחליף קקי, אבל לשטוף רצפות. איזה בן אדם צנוע, צריך להבין. ב-1934 קורצ'ק בפולין, זה אישיות ידועה ונערצת, אין מי שלא מכיר אותו בפולין, אין ילד שלא שמע או קרא את הספר המלך מתיה הראשון, או קייטוש המחשב. והנה הוא בא לעין חרוד כדי לשטוף רצפות. ובאמת בראשון, לא, אני לא זוכר באיזה, זה היה בכפתת באלול 1934, זאת אומרת שהיום הראשון שקורצ'ק יעשה בישראל זה ערב ראש השנה. הוא מגיע לנמל חיפה, קורצ'ק בא לאסוף אותו, הם לוקחים שמחוני בא לאסוף אותו, והם לוקחים אוטובוס לעין חרוד. למה אוטובוס ולא רכבת? לא יודע, גם את זה לא צריכתי לברר, כנראה שהאוטובוס היה יותר מהיר, רכבת האבן. הרבה יותר מהיר. הוא מגיע לפה, מרחב יער כבר קיימת ב-1934, אני לא יודע באיזה תוואי, אני מניח שהמסלול המקובל אז היה לבוא דרך נצרת. אז הוא רואה יישובים יהודים, הוא רואה את אילניה, הוא רואה בטח את מזרע, אני חושב שכבר הייתה את בלפוריה, הוא רואה את תל הדשים, הוא רואה את כל זה, וכמה הוא מתפעל אנחנו רואים בקטע הבא. הוא כותב, התרגלנו לארץ של ברושים ושלג, גם פיזית וגם מנטלית. המאמץ לחבר בין שני הקצוות של השרשרת שנותקה לפני 2000 שנה הוא עצום. ובמקום אחר הוא כותב, הוא רואה את כל מה שהציונים עושים, הוא כותב, אז מה? וכיין דברים כאלה במדבר האוסטרלי? ומה לומר על המאבק של הולנד כנגד הים כדי להרוויח עוד אדמה? ומאבק היפנים כנגד ההתפרצויות הוולקניות? כאן בסך הכל נאלצו להילחם רק נגד הביצות והיתושים. איזה סקפטיות, אין מילה אחרת, סקפטיות שכזאת. בשפה של פסיכולוגים היינו אומרים שהוא אולי ככה מנסה, זה שוק אבזרבר כזה, הוא ככה מנסה לסגור את עצמו, כי אולי כבר הוא שם לעצמו חסמים, אבל אנחנו לא יודעים. בכל אופן הוא מגיע לעין חרוד, וכשהוא מגיע לעין חרוד הדבר הראשון שאומרים לו שם בעין חרוד, קורצ'ק, אם אתה רוצה לשרוד פה את החום הזה של ספטמבר, אתה חייב להיפטר מהעניבה. ואז קורצ'ק אומר, אבל מה יישאר מקורצ'ק אם הוריד את העניבה? אך זה המפגש הראשון של קורצ'ק עם עין חרוד. שמחוני זוכר שהספר שהיה מונח לקורצ'ק על הפרקיים כשהוא נוסע באוטובוס, וזה הספר שילווה אותו משך כל הטיול. איזה ספר? תנ"ך. אני חשבתי המניפסט הקומוניסטי, אבל דודו צדק. ספר התנ"ך. עכשיו קורצ'ק הוא לא יהודי דתי, אבל אם הוא מגיע לארץ ישראל צריך לפתוח תנ"ך, לארץ התנ"ך צריך לקרוא תנ"ך. עכשיו תשימו לב לאן הוא מגיע, קורצ'ק. הכפר סולם שנמצא שם למרגלות גבעת המורה זה שונם התנ"כית, שם אמרה האלמנה לאלישע, בתוך עמי אנוכי יושבת, והנה כאן העין אשר בישראל. ולמרגלות גבעת המורה אנחנו יכולים לדמיין את מחנה מדיין, כשהמדיינים פולשים
באים דרך השבר הסורי-אפריקאי, והנה שם מעיין חרון, שם גדעון ממיין את לוחמיו, ובחשכת הלילה בדרך לגבעת המורה הוא אומר להם מה שכל קצין בצה"ל מכיר את השלט: ממני תראו וכך תעשו. אין אולי מקום, והרי הגלבוע כמובן נמצאים שם, שם שאול מצא את מותו, והר תבור כרגע נסתר מאיתנו. אין אולי, אפשר לומר שאין מקום יותר תנכי בארץ מתל ישראל, ועוד לא דיברנו על אחיו ואיזבל, שכל הסיפור היה ממש כאן, וכרם נבות הישראלי בטח היה כאן או שם. ולכאן מגיע קורצ'אק, ומה שהוא עושה בערבים בין חרות, שהשמש קצת, אחרי שהשמש יורדת ומזג האוויר מתקרר, יד אחת הוא מחזיק יומן, שבו הוא מנהל לא רישומים של יומן, הוא כותב שמה מעין מומנטים שכאלה, אסוציאציות שחולפות לו בראש, מעין פלשים כאלה, הוא מוריד לדף, והוא ממלא במשך הביקור הראשון שלו 16 מחברות בכ-2,000 מומנטים. הבן אדם היה כותב ממש כפייתי, היה לו הספקים. ועם תנ"ך ביד אפשר לדמיין אותו יושב שם בן חרון, צופה על הגלבוע, ביד אחת עם תנ"ך, יד שנייה הוא ממלא את המומנטים, את הכתבים שלו. וזהו, כך מגיע קורצ'אק לעין חרוד. התחנה הבאה שלנו לפני שאנחנו יורדים לעין חרוד תהיה בית העלמין בגדעונה, ששם קורצ'אק עובר חוויה מאוד מיוחדת, כמעט מיסטית. איך אנחנו נוסעים לשם, זה מאוד פשוט.